חלטה. איך לשים את המה? אני בדיוק מסתכלת את המה. פלש. רק הבנות. רק הבנות. פשוט בדיוק... רק הבנות. רק הבנות. יום מתאפר עכשיו ככה. The name of this place is Xochimilco. Xochimilco means flower. סוצ'י זה העיר ברוסיה שם עם המטוס הסיבירי, נכון? כן, זה העיר ברוסיה. ומילקי, אתם יודעים מה זה? סוצ'ימילקו. סוצ'ימילקו, דעתי. היום ה-16? היום ה-16. היום הולדת של הבת שלי. מזל טוב. מעיין, היא בת 15. שעון בחודש הפרש. נעלה הכול. עכשיו אני אתעלם אותך. ככה. אוקיי, the name of our driver in this adventure is Mr. Genaro. Which is working hard. נשארו בעצם שלושה אגמונים קטנים שהם שרידים. לאגם הגדול הגדול המקורי. אחד מהם זה סוצ'ימילקו בחלק הדרומי של מקסיקו סיטי, אחד מהם נקרא צומפנגו והוא בחלק הצפוני. שיקרו מסיים על ה... צומפנגו היא? צומפנגו, צ'אלקו. צ'אלקו. סוצ'ימילקו. זה שלושת השרידים. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם, או למי שהיה קצת מאורפל כבר בשלב הזה במוזיאון, השיטה של האצטקים שנקרא צ'ינמפס. זו השיטה שהם לקחו ערימה של גזעי עצים, עליה, על היבשה הם עשו את זה, הם הכינו את הכל על היבשה, עליה שמו שכבה של אדמה, שורשים, חומרים אורגניים, כן, גבעולים וכולי, אחר כך הם שמו עוד שכבה של עצים ועוד שכבה של אדמה. את כל זה הם עטפו ברשת גדולה שהם הכינו אותה מסיבים, מסיבים צמחיים, קשרו את הרשת הזאת ואז קיבלו משהו ששוקע במים, כי אם היו שמים גזעים, אז הם היו מיד צפים להם. הם צריכים להכין את הכל, כמו שאני יודע, זה היה ערבה, לא סגור על המים. זהו, הם הציגו את זה בתור גושים, וזה לא יכול להיות גושים. ערבות יש להם שורשים דקים שיכולים לחדור בין כל המצע הזה, שהוא היה בטח בעובי של כמה מטרים. ואז זה חדר, ובעצם עיגן את אותן רפסודות לקרקע. עכשיו אתם צריכים לדמיין שוב את הציור שהיה במוזיאון, הציור הגדול הגדול מול הדגם כשישבנו, הציור הענק על הקיר, אז בעצם כל הזמן הם בנו עוד ועוד רפסודות כאלה, והם כיסו את רוב שטח האגם, כשכמובן הם שמרו נתיבי תנועה עיקריים, כמו רחובות בעצם, רחוב ראשי ורחובות קטנים שעברו ממש בין הרפסודות האלה. אלו המריאטים. לא, זה שר לנו אתמול. אנחנו מת... יש לנו אחד שדואג לזה. בכל מקרה, זו הייתה שיטת החקלאות, ובשיטה הזאת הם גידלו בעצם את כל הצרכים החקלאים שלהם, פירות, ירקות וכולי, שכמובן היה השלמה בצורה של סחר חליפין. ביבשה, וזה כל השווקים שראינו בציור של דיאגו ריברה ובדיורמה הזאת במוזיאון, כל זה קרה על היבשה. כיום, כפי שכבר הזכרנו אתמול, דיברנו על טאוטיהואקן, שהיא אתר מורשת בינלאומי של האו"ם, שהוכרז על ידי אונסקו. אז גם סוצ'ימילקו הוכרזה ב-87, כבר 1987, על ידי אונסקו כאתר מורשת היסטורי, ולכן נכנס גם תקציב מטעם האו"ם. במקביל, ראש הנשיא של מקסיקו דאז, סלינס קראו לו, הכריז שהוא ייתן גם סיוע תקציבי, הכריז בעצם על פרויקט של שיקום אקולוגי של כל הפארק הזה. היום מדובר בפארק שיש לו שטח של כמה עשרות אלפי דונם. זה פארק אדיר, שמתוכו הקטע הנוכחי כרגע של האגם זה משהו בסדר גודל של 200 קילומטר של תעלות מים, שהשתמרו כפי שאתם רואים אותם כאן, בצדדים. כל זה עדיין מעין איים כאלה קטנים. כל מה שאתם רואים כאן, זה עדיין מעין איים כאלה קטנים, ואפילו יש עידוד... שעליהם גרים ומגדלים היום גם פרחים. הרבה מאוד מהפרחים האלה גדלים פה מסביב. אז היום הממשלה מעודדת גם את הנושא הזה, כי זה משיכה גם תיירותית. זה מין פארק כזה שגם המקסיקנים המקומיים מגיעים אליו המון, בעיקר בשבת ראשון. אנחנו היום באמצע שבוע, וגם יחסית מוקדם, וגם די קריר, אבל יש ימים שעמוס מאוד פה, וממש הכל שוקק סירות. גם ככה אתם תראו שעוד מעט ככה יהיה לנו, כן, יחסי ציבור, אנחנו כבר מכירים את המקצועות האלו, נכון? ערוץ הגחקרה, כן, יש בדים, פרחים, אוכל, שנייה. גלגל השמש. עכשיו, צריך להבין שהאגם עצמו, האגם הגדול, תשקוקו, האגם המקורי, ברגע שהוא יצמצם ויצמצם ויצמצם, בתקופה המודרנית, כן, בעשרות השנים האחרונות, יש המון בעיות של סחף, של ביוב, של
מפולות קרקע, מה שמחזיק את, את השפה, את הגדות שלה גם. ולכן הפרויקט הזה הוא פרויקט ענק שבא לעשות שיקום אקולוגי מאלף ועד תף. זה תכנון ממש, זה אדריכלים מהגדולים במקסיקו ישבו על כל הדברים האלה, ומשנה או שנתיים אחרי שאונסקו הכריז על זה, כלומר סוף שנות ה-80 עד 93, כמה שנים שעבדו כאן על כל האזור, מ-93 הפארק הזה פתוח. זה היה סגור? זה היה תוך כדי עבודות ושיקום והסדרת אגדות וניקו, פה אני רואה הרבה מאוד... אז לא שעתו פה? מה? אז לא שעתו פה? שעתו גם בשנים האלה, אבל הכשירו את כל האזור. ומ-93 הפארק הזה פתוח, והוא, ראיתי אפילו אתר באינטרנט, באיזשהו אתר כזה של, של אדריכלות נוף, של כל השיקום נופי ופארק אקולוגי, שזה מופיע. זה תעבירי לכאן, אני אסביר לכם. מכירים את זה? לא. תביאי את זה, תעשי כך. אוי, עשיתי בכוח מזה. ושמו לי גרנה? שיש פה לטרפנוביו. תביאי את זה, שימי את זה בפנים. עכשיו זה לא יקרה. זה הטרפונוביה, זה לתפוס חברה. אז באים, תופסים את האצבע והולכים. וזה לא יוצא. בשביל לשחרר את זה צריך לעשות ככה וככה. כאילו, להרחיב את זה. ככה וככה. זה פשוט שזור ככה, שזה מין קפיץ כזה. וזה, אם אתם רוצים לתת לאיזה מישהו שיש לו חברה, אז זה... זה במקום, נתקעתי. זה... בוא נצא לסיניה? חשבתי שאפשר לבכות עם זה. אנחנו בימים הקרובים עוד נגעגע לסוויץ' שם. אז זה 23. נזיע, נזיע. איך? אז זה 23 לאן שייך? טוב, אז נזל את האבו. חבר, אני לא מבינה מה אתם מתלבטים, זה מאוד פשוט. אף פעם לא היה מופיע לי, תמיד שהיה לי בטיוליות של התנועה גיאוגרפית, היה כתוב הלילה של השינה, לא היום של החרב. סליחה. עד 13. יש לנו לילה בפלנקן, ואחרי זה יש לנו שלושה לילות בפלורס. שניים, אז נחכה לפלורס, לפיסה. שלושה. אתה תמצא לנו... 19 ו-20, וזהו, זה 21, אנחנו כבר באנטיגון. באנטיגון. בטח. עכשיו היה צריך להיות פה נס קפה. צבי נח. לא, נדמה לי שאתה אמרת... נדמה לי שאתה אמרת ששינית משהו. היום היית צריכה להביא את הרוס שלה. היום על יד שינית שלה. כן, אבל לא, אני אשחק. עם שתייה חמה. La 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 לי. הם התחילו את זה. תראו זה מה שתלת פה אחרי מפה. זה שעות טעות. ה-18 חזר פה. איפה הלילה של ה-18? הלילה של 16 איננו כי זה הנסיעה. כי זה האוטו. אבל הלילה של 18, זה לא מופיע לכם. איזה יופי הפרחים פה. אנשים לא יודעים כמה זה רעיל. בטח שיודעים כמה זה רעיל. יש סיפור של חבר'ה צעירים שנסעו לטיול, ואחד חמד לצון ושם להם קצת במרק, בבוקר, בצהריים, בצהריים. חבר'ה שיוצאים מאושפזים שבוע ימים לבית חולים, מכפר סבא. זה רעיל, כן. אז הוא נדמה לי שאחד אושפז אחר כך בהם. זה גם בטוח. וכחול עם כתו, עם צבא,
יש להם ברבור בגינה. אתה יודע מה עוד צבח מאוד רעיל שחרם ישראל? יש מפת דרכים פה. נוסף מאוד קצב, הגיע אחד טמבל שלא רוצה לספר שהוא חלט, אז זה חלט הטייב. אז למשל, הם לא משתמשים בזה כדרך תחבורה ממקום למקום. כיום? כיום. כיום כל זה זה ממש בגדר מין פארק אקולוגי כזה. איך הוא בא הביתה? וואלה, שאלה טובה. יש להם סירות כאלה? לא, אני חושב שיש גם סירות פרטיות שלהם. זה האוטו שלו? כן, כן. הפארק כהגדרה זה פארק אקולוגי. עכשיו תשמע, אם מישהו רוצה לבוא לקנות פצמחים, הוא צריך לבוא בסירה? נכון, יש חלק אחר בתוך הפארק הענק הזה, אנחנו בחלק של האגם עם תלות המים. יש בתוך הפארק הגדול הזה גם חלק של שוק אדיר של דוכנים, של המקומיים, של כל מיני דברים, של פרחים, של סחורות. יש פארק שלם עם המון המון תלות. הנה גם הקקטוסים הישרים מהצפון. זה ממש משתלות. וביגוניה, פקאור. זה העץ עם התפרחת האדומה. מכירים? גם יש אותו בארץ, הקדש תמון. כן, כמו המפרשת. איזה השתקפות. על החלון הזה. ראים ממש. יש לי כפייה. זה גדול מאוד. איזה גדול. גם אם זה לא יסתגר קדימה, הוא גדול. איזה דתור. אני פחות יהיה לך את השרפול. פיזית הוא גדול מאוד. אבל לא יסתגר את זה. אבל תורה, אבל על השרפול. תשאי לזה על הכתפיים רק. לא, תכניס את זה, הוא ענק, הוא כזה... עליי הוא נסגר עם התיק עליי. לא, לא, זה לא יסתכל. לא, אבל זה היה קפה חם. קפה קליינטה, קפה חם. קפה קליינטה, זה... קליינטה, לא רשמתי חם וקר. קליינטה, קליינטה מאוד חם. וקולנצ'ה, עם חלב. קון לצ'ה. קון לצ'ה, זה מה שאת אמרתי. קון לצ'ה. אבל הקפה... תנו לי, תנו לי טיפים מאוד חסר בדף, שאני אוסיף על המחשב. זה אם אתמול היה לנו את זה במסעדה, זהו, אתמול במסעדה אמרתי. כל מה אני אומר שאני חלק לכם את הדף, נו, מתי אני חלק לכם בטיסה חזרה הביתה? עכשיו צריך פרקטיקה. בסדר. לא, יחד עם ה... היום בלילה בנסיעה יהיה לכם זמן לשנן. לשנן. ומחר נעשה בחינה. ואם נעצור בדרך באיזה מקום, שיש לך לקנות משהו, אתם תבואו... את שומעת איך כותבים את זה לחולצה לאישה בלוטה? בוסה. בלוזון, בלוזון, מה זה בלוזון? נורא דומה, זה ממש ספקטית. פנטלונס, תסתכלי בכנסיים. פנטלונס? כן, פנטלונס עם מכנסיים. פנטלונס, נכון. אבל לא הבאתי מה זה מסכה ומסקרה. חיה, נכון את אמרת שאת אחראית על ענייני קליפון וכאלה? כן. אני? אני? לא יצא מילה כזאת מהפה שלי. לא, חיה היא האחראית. לא, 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 מנצלת שקר לי, אבל אני לא מסוגל. מי יחליט שלנו בשלושה? אל תלשום. כולם חמודים. אני ככה מעדכן אותך. אני דואגת, דווקא זה... יש לי שאלה נורא שהיא תחילה. זה תחילה, אני רוצה אצלך. אז תעשי שוב את הארק. נומבר, and it is not silver. אני לקחתי את טבעת ויפור. מה זאת אומרת? אתם יודעים, יש לי... ואם אני סתם חיקוי ואני אחשוב של סטרלינג? לא, לא. מה איתך? זה אופישל. זה מה שאני אומר, אבל אם יש חיקוי שהוא רמאות ומישהו כתב על זה... מה זה? מה זה? מה אמרה לו? זאת אומרת שלנו. מה אמרה? גאולה. תזכור אותי בין כמה חובות חודש. תזכור חודש. Mario. Asi, I want to check. Is there someone who wants tiras? כמה מישהו רוצה תירס חם עם מלח ולימון? כמו שטעמנו שם ברחוב? Would you like a tiras like the other day with lemon and salt? מישהו רוצה תירס? Or just roasted or boiled? אוי, יש לו גם תירס מבושל. לא? וואלה, הוא גם עושה תירס. שתקרב קצת להתחמם. מהדוד שלו? כן. אני קפצתי כבר. על גחלים, כן?
זה מנגל, יש לו. אבל תקחי תירס חם, זה יחמם אותך. Would you like tiras? זה קבוצה גדולה, זה משתי... תראו, זה משפחה מקומית, לא? אולי לידי סוסו! זה הבר מצווה. זה טיול מועדון. זה, כן, נראה לי מתנס. כן, איזה שורה. אתה יודע, בדרום הירדן, ליד הירדנית, יש מקום, אתר, ששתים בקנו. כן? כן, אז גם כן, שתנו. היא שומעת אותנו או שהיא בעולם אחר? כמה דיסקים יש לך? עכשיו אי אפשר לדבר איתך. 15. לא שלה. לא, בכלל, בכלל. כן. 12 או 15, משהו כזה. אני רוצה להשמיע למריו את מריה מריה. זה נדמה לי שיר שני. 3, 2, 1. פעם, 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 פעם. הנה. נועם, תשמע כמה משפטים.